כולנו יודעים שסרטן זאת מחלה שקשה מאוד לרפא. רוב הטיפולים בה הרסניים גם לחלקים בריאים בגוף, ואלה שלא אפקטיביים רק נגד כמות קטנה מאוד לתוך כלל סוגי הסרטן. אבל, מה אם אני אגיד לכם שיש חלבון שנמצא בתוך כל אחד מהתאים בגוף שלנו, והוא עשוי להיות המפתח לטיפול ואף ריפוי של אנשים שחולים ברוב סוגי הסרטן? לחלבון הזה קוראים ער, וכפי שציינתי, הוא נמצא בכל אחד מהתאים בגוף שלנו. אם להיות יותר ספציפית, הוא נמצא בציטופלזמה, כלומר, מחוץ לגרעין התא. אבל, אחרי גירויים מסוימים, הוא נכנס לתוך גרעין התא. ובעובדה שאני חקרתי בה, מצאו בעבר שהוא אחראי על זירוס צמיחת גידולים במעל למחצית מסוגי הסרטן. לכן, במחקר שלי, אני עבדתי על מולקולה שקוראים לה D3, והמטרה שלה היא לעכב את הכניסה של ערת לגרעין התא, וככה גם להפריע לצמיחת הגידול. מצאתי ש-D3 באמת ממלאת את תפקידה כמו שצריך. היא מצליחה לעכב משמעותית את הכניסה של ערת לגרעין התא. לכן, אפשר להמשיך לשלבים הבאים בפיתוח של D3 בתור תרופה פוטנציאלית לסרטן. אני מקווה ש-D3 תהווה בסיס לטיפול לא הרסני ומאריך חיים שיוכל לעזור לאנשים רבים שחולים בסרטן.